הלו חברים וברוכים הבאים לעוד פרק בדרך שלכם לליגה הראשונה, הסדרה שבה אתם ורק אתם הצופים מחליטים עם איזה שחקנים אני אשחק. בתגובות של הפרק הקודם קבעתם שאני אקנה מספר שחקנים, כולם מהליגה האנגלית. השחקן הראשון שאני אקנה היום הוא אדם ללאנה שקיבל 15 לייקים. מיד אחריו אני אקנה את רונדון, חלוץ מהליגה האנגלית. השחקן הבא שרציתם הוא גם חלוץ מהליגה האנגלית ומהלאום האנגלי, הארי קיין. לצערי הוא קצת יקר מדי ואני לא אוכל לקנות אותו היום, ואני אשמע אותו לפרק אחר. אני כרגע אלך על אופציה יותר זולה שגם אותה נורא רציתם, שזה קשר שמאלי מהליגה האנגלית, הונג מין סון הקוריאני. אני הולך לנסות לזכות בהם במחיר הכי זול שאני יכול, ואני מיד אחזור אליכם. אז ככה נראית הקבוצה לאחר הקנייה של השחקנים החדשים. קניתי את אדם ללאנה ב-600 קוינס, את הונג מין סון ב-500, את רונדון ב-1900, קניתי את כולם בערך 400 קוינס פחות מהמחיר שלהם בשוק, ככה שאני אמכור אותם, אני חושב עליהם רווח שזה תמיד טוב. אני עכשיו הולך לדיוויז'ן 9, מתחיל עונה חדשה, ומנסה למצוא את המשחק הראשון שלי בפרק הזה. אוקיי, מצאנו את המשחק הראשון שלנו בפרק. בואו נראה את הקבוצה שלו. משנייה זה טוען, בואו נראה אותה. אוקיי, יש לו דיאגו קוסטה בהשאלה. חוץ מזה הקבוצה לא משהו. אז נקווה שאני אוכל להתגבר על הספרדי המפלצתי על זה, כי הוא כל כך טוב בפיפה השנה, כי הוא ממש קשה לעצור אותו מהניסיון שלי ובחשבון הראשי שלי. נקווה שאני אוכל להשתלט עליו, כי חוץ מזה, רוב הקבוצה שלו לא משהו, ואם אני אשחק נכון, אני באמת אוכל לנצח פה, כי באופן כללי הקבוצה שלי כקבוצה יותר טובה. אדם ללאנה, לרונדון, רונדון מכניס פנימה את ג'רום, ג'רום מתכונן לביתה, לוקח את הביתה והצלה של השוער שלו, זה היה קרוב, באמת הייתי צריך לסיים את זה, כי זה היה הזדמנות מצוינת. רונדון הכניס טוב מאוד את ג'רום פנימה, אבל הוא לא הצליח לסיים את זה, למרות שבמשחק הקודם הפינישים שלו היו מעולים. אבל יש לי פה עכשיו הזדמנות לעוד התקפה, אולי אפשר לחפר על זה כבר עכשיו. רונדון, רונדון נכנס פנימה, בום! מה זה היה? אתה אמור להיות אותך, איך אתה מחטיא ככה? שתהיה בריא, וולה, מול שוער, אתה שם כל כך גרוע? מה זה היה? רונדון על הכדור, שוט, רונדון, 1-0! לאחר ההחטאה המזעזעת שלו, מצליח לשים את זה הפעם ברשת, הפעם הוא כבר לא מתבלבל, וזה 1-0, התחלה מצוינת למשחק. ג'רום, ללאנה בתוך הרחבה. ללאנה בועט את זה, והשוער שלו בעוד עצירה מטורפת. הוא על סמים או משהו כזה, סמי מרץ. אני יכול לצאת פה קדימה. ללאנה שולח את סון. סון מחזיר, רונדון, רונדון מול השוער. רונדון צריך לסיים את זה, חייב לסיים את זה, והוא מסיים את זה. 2-0. יופי ללאנה, אני ממש שמח שעמדתם לקנות אותו. למה? אני ממש מסתדר איתו טוב, כאילו, ממש קליל כזה, כיף להיכנס איתו, לבוא איתו, בדיוק מה שאני מתכוון. כאילו, ראיתם, אני ממש, האג'יליטי שלו והדריבלינג שלו, אני ממש אוהב אותם, כאילו, זריז כזה וקל, כיף לקדרים איתו, לעבור איתו בין שחקנים, ממש עושה את זה בקלות. תראו איך הוא נכנס פה עם תרגיל אחד בין כל ההגנה, ופיניש מצוין לפינה הרחוקה, המשחק הזה בהחלט נגמר, 3-0. ג'רום, מרגיש את רונדון. רונדון, טיפה יותר מדי רציתי, אבל ריבאונד לרשת מזה ללאנה, ללאנה עם השני שלו היום, אחרי בעיטה נחמדה של רונדון, ללאנה לא מתבלבל עם שטה לריבאונד, וזה 4-0, קליל. אוקיי, נגמר המשחק, היה באמת משחק נורא קליל, 4-0 באמת נורא פשוט, היה לי המון החמצות ובכל זאת הצלחתי לנצח את המשחק הזה, זה אומר את הכל. בוא נראה כמה קוינס אנחנו מקבלים, 522, זה שיפור, כל משחק הזה כאילו עולה בגלל שאנחנו מקבלים DNF יותר גבוה. התחלה מצוינת לדיוויז'ן 9, 3 נקודות על המשחק הראשון, זה מה שכולם רוצים בהתחלה של עונה החדשה. וזהו, אני הולך עכשיו לחפש את המשחק השני של הפרק, כי זה היה די מהיר, ואני אחזור אליכם שאני אמצא אותו. אוקיי, אז שינוי קטן בתוכניות, קודם כל צריך לשים לו חוזה שאין לי אז אני אקנה, ואותה פצוע. אז את מי אני אשים פה? אשים את דיאמנטי, אין לי ברירה, אולי ככה, כן, זה יותר טוב. ואותך אני צריך לקנות לך חוזה, אז אני אסדר את כל העניינים האלה ואני אחזור. אוקיי, משחק שני, אני חייב להגיד משהו טוב על EA, המציאת משחקים השתפרה נורא. בפרק הקודם שהקלטתי לקח לי חצי שעה למצוא כל משחק, עכשיו ממש בדקה מצאתי את שני המשחקים האלה, שזה מאוד פלוס גדול, כי זה ממש מציק לחפש כל שנייה, ויש לו את נדחו! הוהו חברים, גאווה ישראלית, בואו נתלהב בתגובות! יש לו גם את דומביה, לא דומביה, מוסה, סליחה, אני לא גזען, זה כאילו באמת לא שמתי לב, רמנקו שהוא שחקן מצוין, טוסיש,
שימו את הפה, וזהו, קבוצה נחמדה, יותר טובה מהקבוצה שמישה נגדי קודם, אבל בכל זאת אני צריך לקחת, אה, מכבי נתניה, אתה ישראלי, אה? אוקיי, יש לנו קרב מוחות תוצרת הארץ. סון, תמדח את זה, מצוין, ללנה, חזרה לסון, סון, בום! ריבאונד! יש! 1-0! אמרתי לכם שאני מנצח בקרב מוחות הזה. ראו זרטה, ידידי הנתניאתי, רק אל תדקור אותי! אל תדקור אותי, זה רק פיפה! כדור טוב. רונדון, פינס קטן! רונדון, אתה מאכזב אחוש שרמוטה. מה זה היה? איך? זה פיניש אמור להיות לך קל. מה עובר עליך? יופי יופי רונדון, סיים את זה, די, איזה אפס, שתי הזדמנויות בטוחות, פינשות פשוט, הוא לא מצליח סיים, מה החלוץ צריך יותר מזה? כאילו באמת, ברצינות תתאפס על עצמך גבר, לא בסדר. ג'רום, סיים, ג'רום, והוא לא כמו רונדון, עושה את זה בהזדמנות הראשונה שהוא מקבל, ולא אחרי שתי החטאות מזעזעות, וזה 2-0, מגיע לי. דיאמנטי! יורד פה לגליצ'ים, חבר! נתחו? נתחו! כובש! טוב, אם מישהו כבש אצלו, לפחות זה נתחו, יש בזה איזה סוג של... מה המילה שאני מחפש בו? נו, סוג של... נו! סוג של נחמה, זה המילה. כמו הקינה נחמה, רק לא. בום! איזה גולאסו! ג'רום, אתה פאקינג אגדה, אתה אליל, אתה מרה כדורגל. מרה כדורגל. בוא ניתן לזה לשקוע במוח שלנו, אוקיי? מה, זה מה ש... מרה כדורגל. טמבל. שמישהו יתקשר לאלימות במשפחה. אה, רגע, הרבצתי לעצמי, זה לא עובד ככה, נכון? לא משנה. סתימו את הפה! חווה. והוא עצר. הנתניאתי עצבני, אני יכול להבין אותו בפיגור 3-1. האם הוא פורש? והוא פרש! כמובן שהוא פרש, הוא פשוט לא יכול להתמודד עם כל הכוח הזה. על מי אני עובד? לא משנה, קיצר! רגע, זה טוען, זה טוען, אל תגיד לי שאני התנתקתי, אני לא התנתקתי, אני לא... נכון, יפה. בואו נראה כמה קרואים זה אנחנו מקבלים. 234, שזה קצת מעצבן, אבל 3 נקודות ממש קלות. ויאללה, עוד משחק, בזריז. אוקיי, משחק שלישי, בוא נראה את הקבוצה שלו, בוא נראה מי הקורבן הבא שלנו. עכשיו אני בדוק מפסיד, ככה זה תמיד, נכון? יאללה! יופי. בוא נסתכל ביחד, איזה מתח. איזה כיף, קבוצת ברונזים. קולות התלהבות מזויפים ברבק. יאללה, בוא נפרק אותו, אה? איזה מביך זה יהיה, אני אפסיד עכשיו. ג'רום! אפילו שלומי ארביטמן אמר צריך לדחוף את זה. מה עובר עליך? יש לך רוצה שאני אבקיע, כי מה הקטע שלו? בום! סיים, עכשיו אתה מסיים? תודה רבה. 1-0. סוף סוף, כאילו, איך זה לא גול? אני לא מצליח להבין, כאילו, סבא, בהפקעתי הכל טוב יפה, אבל איך הביטה הראשונה של ג'רום הלכה החוצה? איך, תסבירו לי איך. אני כזה שחצן, חייב להפסיק עם זה אחרי זה נכתוב גול. מה אמרתי? בדיוק לפני שנייה אמרתי שאני אכתוב גול. אז נגמרה לי הסוללה של המצלמה, תצטרכו להסתדר עד סוף המשחק הזה בלי הפרצוף היפהפה שלי. אני יודע שזה יהיה קשה, אבל צריך להתמודד. בום! ריבאונד! גול! כיף! 4-1! איזה יופי! למה אני מדבר ככה? אין לי מושג! עוד גול?
כן, עוד גול. 5-1, זה כבר נהיה מביך בשבילו. What the fuck? כי הוא הלך והסכן מביתה חופשית, זה אפשרי בכלל עם השחקנים הברונזים שלו? אולי אם הוא הצליח, שפו. באמת שפו. אוקיי, אז המצלמה חזרה, ובוא נקווה שלא תתחבא עוד פעם. טענתי אותה איזה 5 דקות, אז רוב הסיכויים שתתחבא עוד פעם מצלמה משחק, אבל לפחות בינתיים היא עובדת, אז אתם יכולים לראות אותי. לא ראיתם אותי לאיזה 2 שניות, אני יודע שזה קשה לכם. בוא נמשיך הלאה, אבל ג'רום! ג'רום סיים את זה. אתה כזה אפס, תפסיק כבר להיות כזה אפס, אתה מעצבן אותי. אני בשקט. ג'רום. איזה גולאסו! האם זה ג'רום או לנן מסי? אין לי מושג, ואיזה מבטא זה אמור להיות. גל, שום את הפה ולך לישון, אני חייב לישון דחוף. אני גמור לחלוטין. יאו, איזה סקילר! מה זה? אוקיי, פנדל, אני לא אגיד להם. אני הרי בעטור, חשבתי שהוא סתם יחטיא, אבל בעטור לו ברגל, וזה בסדר. צריך להיות ברמה מאוד מיוחדת בשביל להחטיא פנדל ככה, אני פשוט גאה בעצמי. ונגמר המשחק, ניצחון שלישי ברציפות בפרק הזה, אנחנו משחקים מאוד מאוד טוב עם השדרוגים החדשים, באמת בחרתם משחקנים מצוינים, אז תודה על זה, והם באמת מתפקדים כמו שצריך. בואו נראה כמה קוינס קיבלנו מהמשחק הזה. כמעט 500, שזה מצוין, נראה כמה קוראים זה אנחנו עומדים בסך הכל ונמשיך הלאה, אולי נעשה עוד משחק, אולי נסיים פה, אני עוד לא סגור על זה. בוא נראה כמה קוראים זה יש לנו, כמעט 1600. אז כאן מגיע לסיומו עוד פרק בדרך שלכם לליגה הראשונה. אני מזכיר לכם לעזוב הכל וללכת עכשיו, כן ממש עכשיו ברגע זה, גם אתה שם מאחורה, ולכתוב לי בתגובות של הסרטון איזה שחקנים אתם יודעים שאני אקנה בפרק הבא. יש לי בערך 1600 קוראים כדי לקנות את השחקנים האלה. אני כמובן אעשה בדיוק מה שאתם תבחרו, כי זה הסדרה שלכם, אתם מחליטים ואתם קובעים. חוץ מזה, אם אהבתם את הפרק הזה ותרצו לראות עוד פרקים בסדרה, אתם מוזמנים לעשות לייק עכשיו על הסרטון כדי שאני אדע ואמשיך לעשות עוד פרקים. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים של פיפה 16, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי, כי הולכים להיות הרבה כאלה בעתיד. אני מאחל לנו שיהיה לנו סוף שבוע רגוע ושקט עד כמה שאפשר עם כל הפיגועים האחרונים.